שלום וברכה לכולם. אנחנו נמשיך בסדר הרגיל שלנו של פרקי אבות, ונלמד יסודות ומושגים לחיים מפרקי אבות. המשנה פותחת ואומרת בפרק א' משנה ט"ו, שמאי אומר, כולנו יודעים ששמאי הוא היה מידת הדין בהשוואה, בהשוואה להלל, שהוא היה מידת הרחמים, מידת הענווה. שמאי היה מידת הדין. עכשיו, אם שמאי אומר את המשפט שכבר נגיד, זה אומר מאוד מאוד הרבה. למה? כי אם אדם שאצלו מידת האמת היא זו שעומדת מול עיניו, ומידת האמת היא זו שהיא נר לרגליו, אז כנראה שהוא הבין שזה האמת. אז אם זו האמת, מי אנו שנחלוק על הלל שזה לא אמת? על שמאי שזה לא אמת. מה אומר שמאי? שמאי אומר את המשפט הבא: עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפה. אז מה אומר שמאי? שמאי אומר את המשפט הבא: עשה תורתך קבע. מה זה המילים עשה תורתך קבע? מה זה עשה? שיהיה כתוב למד תורתך קבע, או שיהיה כתוב תקבע את תורתך קבע, מה זה עשה? אז אמרנו כאן בשיעור כמה פעמים יסוד מאוד גדול, שכתוב עשה לך רב, כמו המשנה הבאה, עשה לך רב יסתלק מן הספק, או עשה תורתך קבע, או ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. אז מה הכוונה לעשות בתורה? בני אשכנז מברכים בברכות התורה כל בוקר לעסוק בדברי תורה. אבל מה זה לעשות? עשה תורתך קבע, מה זה לעשות? תראו, ציבור יקר, יש אדם שהוא עושה עסק, או שהוא בנה איזו יצירה. ניחמתי איזה יהודי ביום שישי, כאן, בשכונה. ניחום אבלים, ממש לפני שבת. בדרך לכאן ניחמתי אותו. אז הוא אומר לי, הרב, בוא תראה משהו במרפסת שלי. רוצית את המרפסת שלו, אומר לי, הרב, זה אני עשיתי לבד. איזו ערובה, ערובה מאוד גדולה, אבל מאוד יפה. עם אבנים, מצופה והכל. אומר לי, הרב, זה אני עשיתי. ואיך הוא התפעל שהוא אמר את זה. עכשיו, אני הסתכלתי והתפעלתי אותו ביחד. למה? הוא כל כך מתפעל מזה. תשמח אותו. זה נקרא שהוא עשה את הערובה הזו, והעשייה גורמת לו לאושר. עושה. אבל הוא עשה גם עוד דבר, שהוא בא להראות את הערובה, איך הוא יראה את הערובה? כזה בשתי ידיים, כזה באהבה גדולה, בשמחה גדולה. נקרא שהוא עשה עסק, עשה עשייה, מהערובה שהוא בנה. עכשיו, רבי יצחק, בכבוד. בוא, תתקשר אליו ויגיד. בוא. מחילה. טוב, יאללה. אז עשייה, הכוונה היא בעצם, אתה מגיע, אוי, עשה תורתך קבע. גם שיעור פעם בשבוע שאתה לומד בצורה קבועה, וגם איזה דיבור של תורה פה ושם, וגם איזה משהו קטן של תורה, תעשה מזה עסק. עשה! תעשה מזה עשייה! עשייה! שזה בעצם אותה דקה של שיעור, אותו כמה מילים של שיעור, ילוו אותך כל השבוע ויחיו אותך חיות עצומה וחיות גדולה שאין כדוגמתה. זה, לכן שמאי הדגיש באופן ספציפית המילה עשה תורתך קבע בלשון עשייה, בלשון התפעלות, בלשון התרוממות, בלשון שזה דבר שתעמול בו, תשקיע בו, כמו בכל עסק, כשאתה עושה משהו, לעמול, להשקיע, לדאוג, לטפח. אפשר לומר אותך, בכלל רבי שמעון, בישראל. בדיוק כמו שאמרת, מותר לי להפריע, בדרך שחזרתי, מישהו אומר לי, בוא תשתה איתי קפה. אמרתי לו ככה, כמו שאמרת, בשתי ידיים, אני לא יכול, אני יש לי שיעור תורה, אני צריך ללכת. כל הכבוד. זה באמת, כאילו, באושר ובכיף.
יפה מאוד. הדברים שאנחנו מדברים, הם בדיוק היו נוגעים אליך. חכמי המקובלים בירושלים תמיד היו אומרים שזה אומר שהתורה של אותו אחד רצויה בעיני השם. לכן הוא מקבל רמזים מהשיעור לזה. ועוד הידע, ברוך הבא. הרבנים, תראו, אז למעשה, לכן הוא אומר, עשה תורתך קבע, תתעסק, נעשה עשייה מהתורה, שתהיה חשובה ויקרה לך יותר מכל דבר אחר. עשה, מלשון עשייה. עכשיו, דבר נוסף הרבנים, מה הכוונה עשה תורתך קבע? מה זה אומר עשה תורתך קבע? תראו, יש הרבה מאוד טרידות לבן אדם, דברים באמת, דברים מטרידים אותו, עבודה, משפחה, טרידות מבית ומחוץ. אגב, למי אין טרידות כאלה? למי אין טרידות? היי, טוב, אפשר לפתוח דוגמאות בכאן ועד הודעה חדשה על טרידות שיש לבן אדם, מינים שונים, כל מיני סוגים. אבל דע לך, אתה חייב לקבוע קביעות לנפש שלך. מה זה קביעות לנפש שלך? משהו שזה יהיה לנפש, נטו. מה יהיה לנפש נטו? דבר אחד, תורה. אם לא בריתי יומם ולילה, שיביתי השם לנגדי תמיד, מוגעים דרך התורה לדבר הזה. פקודי השם ישרים, אומר שמי, דע לך, יש לך טרדות וקשיים והכל. אתה רוצה אבל מזון לנשמה שתן לך רוגע ושלווה? תורתך קבע. אם התורה תהיה לה עת קבוע בשבילך, שאתה לעולם לא תוותר ולא תעבור עליו. זמן קבוע לעולמי, נקודה. זה יחיה אותך. זה ירים אותך, זה ירומר אותך. ניתן לך שלוות הנפש. בריאות, אבל שהיא תהיה שעה קבועה. כי אם אתה לוקח את השיעור תורה, את העת הקבוע, והוא משתנה לך לפי מצבי רוח, או לפי קשיים, או לפי כאלה דברים פה ושם, זה לא טוב. למה זה לא טוב? דבר שזה לא קבוע בשבילך. אם זה לא קבוע, איך זה יחיה אותך? גיל, דבר שהוא קבוע, זה מראה דבר אחד. שאם קבעת אותו שהוא יהיה קבוע, זה חשוב לך, זה יקר לך. אם הוא לא קבוע בשבילך, מה זה אומר? שהוא לא חשוב לך. אדם מגיע יום יום לבית הכנסת, מה זה אומר? שהוא מבין שהתפילה יש לה כוח לקרב אותך לבורא עולם. אז הקביעות היא מייצרת רצינות, היא מייצרת אחריות, היא מייצרת עומק, והקביעות גורמת שבורא עולם מחזיר לך בבחינה של מידה כנגד מידה, כדברי המשנה בסוטה, השפעה טובה גם. לכן אומר לך שמה, יעשה תורתך קבע. לא, היום יש איזה אירוע אז אני יוצא, היום יש איזה מפגש אז אני יוצא. זה לא ככה. אז איזה משהו שאתה חייב, בסדר. אבל לא כל כך חייב. עשה תורתך קבע? זה לא ככה. אין מה לעשות. הרבנים, הרבה רוצים לעשות תורתם קבע. הרבה רוצים לבוא ולעולם לא לעזוב את השעה של הלימוד. לעולם להיות קשורים לאותו זמן של התורה שיש להם, כי זה מחיה אותם. אני אומר, אותו בן אדם שאין לו שעה, שזה מזון לנשמה, מזון רוחני, איך הוא חי? איך הוא מתפקד? איך הוא מתפקד? איך? תגיד לי, סליחה שאני אומר את זה, אתה יהודי, לא? אתה יהודי. שאלה שאני שואל את כל אחד ואחד. אתה יהודי. תן לי ביטוי שאתה יהודי. תן לי ביטוי שאתה יהודי. מה הביטוי? יש איזה ביטוי מסוים שאתה יהודי? איך הביטוי? שאני מחובר למזון רוחני שיש לי. תורה ומצוות, אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, מעשים טובים. תפילה, אבל משהו. אם אדם אין לו את העת הקבוע של הלימוד, איך אתה מכיר את החמצן הרוחני שלך? איך אתה מכיר את היסודות שלך, את המקור שלך בעולם? בעצם, העת, אייל, עת הקבוע ללימוד תורה, זה אינטרס גדול מאוד של הבן אדם בעצמו. יש לו שעה על הנשמה, שעה רוחנית. אין, עליה הוא לא מוותר אף פעם. נותן לו אנרגיות לכל החיים, נותן לו תעצומות נפש לעמוד מול האתגרים שלו. עשה תורתך קבע. הרבנים, אין הכוונה היא שעכשיו שמאי אומר לבן אדם, תלמד עכשיו כל יום 10 שעות ביום. מי שיכול כך צריך להיות, אגיד לבוא יומם ולילה. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. מי שיכול, אדרבה. אבל כאן אין הכוונה. אם אתה עובד למחייתך, אם אתה מתעסק בדברים שהם קשורים לפרנסה ולמשפחה, כל הכבוד לך. אבל תקבע שעה בערב. אז כוונת הנה לעשה תורתך קבע באותה שעה שזה יהיה קבוע. אותו יום בשבוע שזה יהיה קבוע. אותו זמן, כל כמה ימים, שזה יהרג ואל יעבור. זה הכוונה. ואז משמעות דברי השולחן ערוך, ברש למד ומשהו, שאם יש לך זמן קבוע, מעלה עליו כתוב כאילו כל הימים שלו היו בתורה. הקורנוס, אז הוא לא יכול, אז הוא לא לומד כל היום.
אבל אם יש לו זמן קבוע, זה נותן לו השפעה על הכל. איי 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 הרבנים היקרים, אך מה הבעיה שיש? הרב הזה כזה, איך אמר לי מישהו, זה כבד עליי. עכשיו, התחיל כל יום שעה, פעם שבוע שעה, אני לא מביא, לא כל כך קשור. מה שמיים ממשיך באומר לך? הוא קולט את זה. שמיים מבין את זה! לכן מה אומר שמיים? אמור מעט? תראו, ועשה הרבה. למילים אמור מעט ועשה הרבה יש כמה הבנות. הבנה ראשונה יש למילים אמור מעט ועשה הרבה, זה, האדם לא יכול לקפוץ 10 מדרגות ביחד. 2 הוא יכול, 3 גם הוא יכול. לא מעבר לכך. רבי, למדני את כל התורה על רגל אחת. איך אומרים, הוא זרק אותו בכל המדרגות. אמר לו, זה לא ביהדות הדבר הזה, אי אפשר. אי אפשר! ישראל, אתה מכיר את זה, לא? רבי ישראל, את הדברים האלה, קיצורי דרך. מנה חמה, מנה חמה, מים חמים, יש לו אוכל מבושל לארוחת צהריים, מנה חמה. זה לא ככה. זה לא ככה! זה לא ככה! לא ככה, זה לא לחיצת כפתור והכל יהיה בסדר. זה משהו חזק! אבל השיטה שזה יצליח, מדרגה מדרגה. איך אומר, שמעון היקר, איך אומר הירושלמי, חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. מה זה חווי כמעט רגע? אל תדון את האדם עד שתגיע למקומו. אין את האדם משוון כעסו. תמתין כמה רגעים שהוא ירגע מהכעס, אז נדבר איתו. תמיד, המתנה של הרגעים היא מצילה לפעמים. אין מה לעשות. זה כלל. גם כאן! אמור מעט ועשה הרבה! כל התורה ברגל אחת. אני רוצה לבוא וללמוד ולכבש את הכל. אני אומר את זה בצער גדול. נער הייתי, ראיתי הרבה מאוד אנשים שבאמת ניסו להספיק ורובם נפלו. מעטים באמת הצליחו. מעטים הצליחו, אבל מעטים מאוד. הרוב הגדול של הבני אדם שרצו את זה, נשאל, לא הצליחו, נפלו. ברגע שהם נפלו, זו הייתה נפילה שקשה מאוד להקים אותם. אתמול התקשר אליי ב... הנה, זה היה ליד יצחק. שהיה יהודי אחד אתמול בלילה, ואחר כך חזרתי אליו, כי לא יכולתי לענות לו, הייתי איתם בפגישה. ואחר כך ב-11 הוא חזר אליי בלילה, דיברתי בדיוק על הנושא הזה, הוא אומר לי, הרב, תראה, אתה מאוד קשור לבן שלי, וכך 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 וכך, אם תוכל. אני אומר לפעמים, מה, אני רוצה לקבוש את הכל ברגע אחד, להספיק את כל התורה ברגע אחד, הכל ברגע אחד. מה זה ידידי? זה סכנה! בסוף הוא נופל לעצבות, נופל לדיכאון, נופל לזה, לא טוב, סכנה. איי, חמרתי לי ידיד שלי מאוד גדול, רב, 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 גר בקריית משה. יהודי מיוחד מאוד, יהודי מאוד מיוחד. היה לו עבר מאוד מפואר גם. אמרתי לו, נחת, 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 לא לחץ. אמרתי לו, נחת! אמרת לו, תלמד פחות, אבל בנחת, התורה תשתמר בך, כל החיים תזכור אותה. תלמד בלחץ, ותסיים כל יום כמה דפים, כלום לא יישאר בזה. כי אין לזה קר, אין. זה לא יושב על כלום בפנים, זה לא יושב על כלום. דע לך כלל, אגב, קחו את זה לגבי כל דבר בחיים. אתה עובד, אם זה בנחת, אתה תהנה מזה. בלחץ, תרוויח פי 10, לא תהנה מזה. לא תהנה מזה. זה כלל בחיים, לא תהנה מזה. בורא עולם ברא את העולם במנגנון כזה, בצורה כזו, שנחת יש לו השפעה. רוגע יש איזו השפעה. אם זה לא, לא. מאי מסכנה אותה ילדה ומסכן אותו ילד שהאבא מגיע ישר מהעבודה לתוך הבית. אבא, אתה רוצה איזה... להחליט כמה מילים עם האבא, להחליט כמה מילים. הבן רוצה לדבר עם האבא כמה מילים. מה היה לו בתלמוד, בבית ספר היום והכל. אבא לחוץ, אבא כזה. מה זה? מה אתה מגדל את הילד הזה? יכול להשפיע עליו כל החיים השפעות לא טובות. איזה התרשמות יהיה לו מאבא שלו? נחת. אומר שמי. אתה רוצה שתורתך תהיה קבע? אגב, וזה הסבר נוסף. מה שאמרנו מקודם. אתה רוצה שאותה תורה שאתה לומד היא תהיה קבועה אצלך? אייל, זה הסבר נוסף, עשה תורתך קבע, שהיא תהיה קבועה אצלך, שזה יהיה חלק ממך, שתרגיש שהתורה באמת הם חיינו ואורך ימינו, אמור מעט ועשר. מה זה אמור מעט? צעד צעד, צעד צעד בחיים, צעד צעד בחיים, צעד בחיים. מי שקופץ, לצערי לא, התורה מתנה.
ואותה מידה גם, יכולה להשתכח ממנו. אבל ביור נוסף, למה אמור מעט ועשה הרבה? למה? בגלל סיבה אחת. שהיצר הרע רואה שאדם רוצה להתחיל ללמוד את הכל במהירות, הוא מפעיל את הארטילריה הכבדה שלו להפיל את אותו אחד. כלומר, יצר הרע יודע לזהות נשמות בצורה של כדוגמתה. מאוצר הנשמות העליון. ואז פתאום רואה איזה נשמה, מישהו, אדם, שרוצה פתאום, יש לו שאיפות, רוצה להספיק את הכל. יצרה מנסה דווקא באלו להתגרות הרבה יותר, להפיל אותו. כי ממנו יצא משהו טוב. מה לא רוצה שיהיה אנשים טובים בתורה, בעם ישראל? מה זה יצר הרע? כל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. כך ברור עולם מעיד בתורה מפורש. על האדם. על האדם שברא בו יצר הרע, אבל. כן, אבל זה לא כתוב על היצר הרע. נכון. מתי שברא בו יצר הרע. במילים אחרות, האדם עצמו נוטה לרע, ובדיוק אז התחבר לו יצר הרע, והוא זה ביחד בר מינה. אתה יודע, בסופו של דבר הכל קשור. בסופו של דבר, הכל קשור. כלומר, זה הכוח של התורה, הפוך בה והפוך בה דקול הבא, לא רק שבעצם הכל בתורה. הכל מתקשר בצורה כזו או אחרת. האדם ענה ויותר קל לו לסמוך בחלקו, והאדם ענה ויותר קל לו לקבל את השני, ויותר קל לו להכיר טובה לשני, הכל בעצם יש לו חיבור. כאן זה לא כל כך קשור ליאורה, ולמה? האדם בהתחזק, טעם את הטעם של התורה, יש לו שאיפות, וואו, זה מתוקה התורה! רוצה עכשיו לגבוש את הכל! זה מגיע במקום טוב, אין לו גאווה, ממש אין לו גאווה. הוא אדם צנוע והוא ענה, והוא רוצה במקום טוב ללמוד את הכל! עכשיו מה? אז עכשיו מה? על זה נאמר! על זה נאמר, אמור מעט ועשה הרבה. כלומר, איך אתה יכול גם לבוא ולהשפיע שהרע לא ישפיע עליך רע? אמור מעט. אני היום רוצה ללמוד מעט. לאט לאט, מעט מעט. היצר הרע רואה, הוא פחות להתגרה בך. אתה לא בשבילו כמו אויב גדול, כמו שהוא חשב מלכתחילה. אז זה גם פתרון בעקיפין כנגד אותו יצר שרוצה להכשיל את הבן אדם. היצר רוצה להכשיל כל אחד ואחד מאיתנו, בלי קשר לגודל לו כמות של לימוד או הספקים של לימוד, זה לא קשור. כל אחד. כולם רוצה להפיל. אבל באופן טבעי שיש לו נשמה הרבה יותר עם פוטנציאל, הרבה יותר גבוהה, דווקא בה הוא רוצה הרבה יותר להשפיע. לכן אמור מעט ועשה הרבה, זה יכול להיות מאוד מצב של מה? מצב של שהיצר לא ילחם לך מספיק. חזק. אם נצא עוד משהו של תועלת בדבר הזה, אמור מעט ועשה הרבה. אולי זה מתקשר בעקיפין מה שכבודו אמר. זה גם מונע גאווה. מונע גאווה. עכשיו אני רוצה ללמוד את הכל. אגב, אני לא רוצה כמובן, חס ושלום, להיכנס לשמות ולא לדוגמאות, אבל רואים את זה היום בתור מחלה גדולה. ונגיד מה אני מתכוון, כי אנחנו משתדלים לכאן להיות שיעור אמיתי, שלא עושים הנחות. הכל בדרכי נועם, אבל אמיתי. אמת על השולחן, אנחנו לא רוצים חיות ושקר בעולם הזה, לא? לא רוצים. לא רוצים. לא רוצים חיות ושקר. ונגיד את האמת. היום יש... המפרשים קוראים לזה רעה חולה. רעה חולה. תופעה באמת שלילית לחלוטין. הוא למד חצי שנה, 8 חודשים, למד שנה שלמה, למד שנתיים, טוב? הרבה תורה. הוא חושב שהוא כבר מלך מלכי המלכים בעולם הזה, הוא גדול תור. הכל מותר לו כבר. הכל מותר לו. מפרק משפחות, בונה משפחות, מוריד אנשים מנכסיהם, הוא כבר רב, הוא כבר רב, במדיה הוא מפורסם, והוא ראות מאוד בלשונו, הקריזמה שלו בצורה שאין כדוגמתה, כולם מתפעלים ממנו, חבר מביא חבר, בסוף מה נהיה לו? אתה בדקת אחריו? אתה חקרת אחריו? אתה יודע בכלל מי זה? אתה יודע מה הוא עושה ביום יום שלו? אתה יודע, לא יודע, איפה הוא למד, מי הוא קיבל את התורה שלו בכלל? אתה יודע בכלל איזה יראת שמיים יש לו? אתה יודע איך הוא עם אשתו בבית פנימה? אני לא צוחק. אתה יודע איך הוא מתנהג עם הבריות? איך הוא מתנהג בעניינים של קדוש? לא רוצה להיכנס לדברים האלו, אבל איך אתה יכול להיות תוך רגע? אמור מעט, בא למד מעט, מתיר לעצמו את הכל. הגיעו אליי כמה בחורים יקרים, תלמידים שלי מכאן. אמרו לי, הרב, אנחנו רוצים מאוד ללכת לשיעור תורה, כל מוצאי שבת, ככה אמרו לי, באיזה מקום מסוים.
איפה? בתוך בית הקברות. תשמעו אותו. כן, כן, ממש ככה. בתוך בית הקברות. אמרתי להם, מי זה הרב הזה? אמרו לי את השם שלו, לא משנה מי זה. אחד שיש לו הרבה פרסום והכל. אמרתי, עכשיו, אמרו לרב פעם, מגיעים מלא אנשים, זה שיעור כזה מיוחד, בתוך בית הקברות! עד כמה קברות של כמה צדיקים, אז הוא רצה כנראה את ההשפעה שלהם. אני לא רוצה להגיד מה דעתי על אותה הנהגה, אני לא רוצה לדבר על אף אחד. כולם אהובים, כולם ברורים, אני לא רוצה להיכנס לשמות, לא רוצה. לא רוצה. אני רוצה לדבר על הנהגה, על שיטה, על דרך. מה המטרה שלי? דרכים לא טובות לא יהיו בעולם. לא רוצה לדבר על אנשים. בואו אני מחזיר אותם בתשובה שלמה, ואותי גם ביחד בתשובה שלמה. לא רוצה לדבר על אנשים. אבל דרך, תגיד לי. קודם כל, תורה בתוך בית העלמין, הלכה אסור. אסור. דבר שני, דבר שני, בדיוק, על פי הקבלה, יש שם השפעה שלילית לחלוטין במקומות כאלו. לגמרי. דבר שלישי, יש הנהגה. יש דרך בעולם. תראה לי גדול דור אחד, רב אמיתי אחד, שמוסר שום מכאלה מקומות. יש בתי מדרש, יש בתי כנסת. יש הנהגה, מה אתה פורץ? מה אתה פורץ? הדברים. אלא מה? כל מי שנראה היום מוזר, יותר מוצלח. מה אפשר לעשות? תראה מוזר, תהיה מוצלח. כלל. איך הוא יתפוס קרדיט באנשים וכו' וכו'. יראה מוזר. זה גם מוצלח, אבל זה גורם שהם יסתכלו עליהם. כן, זה הכוונה שאני מוצלח לשיטתו. לא באמת מוצלח. בוודאי שלא. אני רוצה לשאול עוד דבר. הרב אומר שהתופעה הזאת היא תופעה חדשה. אני לא חושב שהיא תופעה חדשה. לא אמרתי שהיא חדשה. אמרתי שהיא קיימת מאוד בשנים האחרונות. לא, שהתווסף מאוד בגלל המדיה. כתוב באופן מפורש כאילו יש קנקן ישן ואין אפילו חדש. אין בו, שרינו. דבר אנשים שלמדו לא שנתיים. נכון. מאוד זמן. גם. ולא הבינו כלום. אמת להמיתה, אמת להמיתה. אבל יותר מצוי... מסור דברי התורה בבית העלמין. תשובה? תשובה. כתוב מפורש בשולחן ערוך. יורה דעה. שולחן ערוך חלק ג' בסוף. עוזר את הסימן בדיוק. שין ו... כותב מפורש. כל מה שמותר בתוך בית העלמין זה רק דבר אחד. דבריו של מת. נקודה. קדיש את הקריאה של אלפבית, מה שנוהגים לקרוא בבית העלמין. זהו. אפילו ברכות אסור שם. אפילו אוכל אסור. אגב, גם שם היה ברכות. אסור. מה, לא עושים אזכרה, ברכות? אמרנו שכן, מחילה. לא ב... פניתי בבית העלמין. בישראל, לא... כבודו צודק, בצד יש, לא בתוך. לא בתוך הגברים, בצד. לא בתוך הגברים. לא, בצד יש, כן, בכניסה. בכניסה זה בסדר גמור. דיברנו על בפנים. הרב, אני רוצה רק להשלים את הנושא הזה, אם תוכלו ברצף. קיצור, הדברים האלו תופסים תאוצה, נגיד, בדור האחרון, הרבה יותר מאשר הדורות הקודמים. גם בגלל האפשרות הפרסומית וכן הלאה. אומר את זה בצער גדול מאוד. אמור מעט! בקושי יש לו! הוא למד מעט! מעט! מה כבר הוא ברשה לעצמו? אז עוד הרבה מאוד דברים. כל המטרה, ודעו לכם, תמיד אני אומר את זה לכולם. אני לא מדבר על בן אדם, מדבר על השיטה, כן? אבל אתה רוצה באמת להיות מושפע בהשפעה טובה? אתה רוצה באמת לקבל הדרכה טובה? אתה רוצה באמת לקבל דרך טובה? תכיר את הבן אדם שעומד מולך. תכיר אותו, תבדוק אותו, תשאל, אבל תכיר! לא אסמך פרסומי, לא מודעות ולא חברים גם, עם כל הכבוד. לא, תכיר אותו אישית! איך האדיוט יבחר? כמו שילך לאדם גדול וישאל אותו. כלל. איך הוא יבחין בין אדם גדול זה לבין אדם גדול זה? שאלה נפלאה, יתפלל לברור עולם ויבכה לברור עולם. שייתן לו את הסייעת הנשמה בדבר הזה. אבל יותר מזה אני אגיד לכם, יותר מזה אני אגיד לכם. יש כללים, אם אדם אחד עובר על הלכה, אתה באותה שנייה כבדהו וחשדהו. נקודה. אין יותר, אבל יאיר, אין יותר לאף אחד בעולם למחות פסיק של הלכה, אין יותר. אין יותר. אם מישהו עובר על פסיק של הלכה מסוים, באותה שנייה, מה אתה אומר? אני לא תגיד, מקבל אישה, בחדר סגור. תגיד, מי יתיר לו? אין פתאום דיני ייחוד? אבל אתם מסובר על השיטה שאם בעלה בעיר אפשר להקל, איזה בעלה בעיר? בעלה בכלל נמצא בגילו, או נמצא בכלל באזור אחר. האם ירושלים כמו כמה ערים נחשבת, על פי הלכה? אחת בלילה, קבלת קהל, אני לא רוצה להיכנס לדוגמאות שלא יחשבו שאני מדבר על מישהו מסוים. אבל תדעו כלל, אדם שעובר על הלכה, באותה שנייה כבדו וחשדו כלל. כלל! הם לא מכירים את ההלכה. אז הם לא רבנים. לא, התלמידים... לא, דיברת על אלה שמקבלים. אלה שמקבלים דיברת. אלה שמקבלים. הרבנים, בקיצור, אמור מעט ועשה הרבה, זה מוסר השכל לנו. אומר שמאי, אתה רוצה להצליח? יש דרך. אל תקפוץ. איטית.
אבל יותר מזה גם, אתה רוצה להימנע ממידת הגאווה? אין מה ומעט. עכשיו אני בא, כובש את הכל, באותה שנייה רוצה להרגיש בעצמו כמו מלך. אם אתה מעיז להגיד לו שהוא טועה בהלכה, באותה שנייה מה? הוא נפגע, דמקין נשמתו, והוא לא מדבר איתך יותר. כי למה? אתה העזת להוכיח אותו שהוא טועה. תגיד לי, עשו לו, מה אתה? מה אתה, משה רבנו? כל הכבוד, אתה מרגיש כאילו שהוא משה רבנו. ודעו לכם, אם אדם לא מוכן לקבל מוסר מהשני, אם אדם לא מוכן לקבל ביקורת מהשני, אם אדם לא מוכן לקבל שהוא טועה מהשני, זה פגם עצום ביותר. זה פגם גדול שמידת הגאווה, זה בוודאי, אבל זה הרבה יותר מזה, ואני לא רוצה להיכנס לזה. אני מושלם, כולם לא מושלמים. לכן, אמור מעט! כי אם תדע שאתה מתחיל עם המעט, גאווה כנראה שהיא פחות תהיה אצלך. כי אתה יודע מראש, אני מגיע למעט. ואם אני מגיע למעט, אין בי סיבה להתגאות. לכן, אמור מעט. אתה רוצה לעשות בפועל? תעשה הרבה, זה בסדר גמור. תעשה הרבה, תעשה. תסיים בלי עין הרע ותלמד, בלי סוף. אבל אל תדבר, אל תדבר. זה דבר כבר יגרום לך הרבה יותר מידת הענווה בדבר הזה. הרבנים תראו, אמור מעט ועשה הרבה, איך המשנה מסיימת? הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. מה הקשר? תגידו, מה הקשר בין ההתחלה לבין הסוף? מה הקשר בין עשה תורתך קבע? תורה תהיה קבועה. אמור מעט ועשה הרבה. הווה מקבל כל אדם בסבר פנים. מה הקשר? מה הקשר בין אחד לשני? אם אני אקבל כל אדם בסבר פנים יפות, אז אני, תורתי תהיה קבע? אז יהיה לי, זה יצא לאמור מעט ועשה הרבה, מה זה קשור? הרי בעצם, הווה מקבל סבר פנים יפות. זה מביא אותך לאמור מעט ועשה הרבה, אחר כך. זה שיטה שהבאנו שבוע שעבר, אבל תרשו לי שנייה יותר לבאר, להסביר את השאלה. הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות, לכאורה הכוונה היא מה היא חסד? הכנסת אורחים. אדם בא לך לבית, איזה יופי, ברוך הבא, ברוך הבא, איזה יופי לראות אותך, תחייך לשני. אדם בא לך לעבודה, ברוך הבא ידידי ורעי, סבא פנים יפות! אדם רואה אותך ברחוב, ברחוב, ברוך הבא, שלום, אני אשמח, אתה מרגיש. סבא, זה נקרא סבא פנים יפות. אגב, הסברנו שבוע שעבר, מה זה סבר? יהיה כתוב, תקבל אותו בפנים יפות. מה זה סבר? מה זה סבר? מה זה סבר פנים יפות? אז הסברתי בסייעתא דשמיא, סבר זה מלשון הסתברות. כלומר, אתה רואה איזה מישהו שבא אליך, לא משנה, באקראי, לא משנה, אתה בא עכשיו נפגש איתו. עכשיו, לך מסתבר שהוא אדם שלילי. מכל סיבה שלא תהיה. אתה יודע לקרוא תווי פנים של אנשים, אתה יודע לזהות, לא משנה מה. הוא בעיניך אדם שלישי, שלילי, סליחה. לגמרי. סבר? אפילו שאתה מסתבר, יש לך הסתברות עליו שהיא לא טובה, פנים יפות, תן לו פנים יפות. כלל, זה סתם איזה וורט שאמרתי, תצאו וורט אמיתי, לא אמיתי, אבל ודאי שזה רעיון יפה, הדבר הזה. אבל הכוונה היא מה? הערת פנים, עם א' כמובן, הערת פנים. מה זה קשור לתורתך קבע? מה זה קשור לאמור מעט ועשה הרבה? אז תראו, משהו יסוד עצום לחיים. עצום לחיים. אדם לא יכול לגדול בכל דבר שהוא בחיים, לא בתורה ולא בשאר דברים, אם הוא לא יודע דבר אחד לעשות. להכיר את מקומו ולקבל את האמת מהשני. כלל. אם אדם יושב כאן בקהל וחושב, אני יודע את הכל. אני מגיע לכאן לשיעור כי אשתי ביקשה ממני, לא נעים לי ממנה, אין לי ברירה. אז, תראו לכם, אפילו שאני אגיד כאן פנינים בשיעור וחידושים הכי יפים ועמוקים בסודות הקבלה, באבא הילאה, ואבת התאה, וזיווגי מידות העליונות, הכל אני אגיד, ואיניו כלום. מגיע לבית שלו, מה איך הבא השיעור? סתם. אדם שמגיע מראש על דעת זה, שלא מוכן לקבל, לא משנה מה תגיד, הוא לא יקבל. אלא אם כן הוא יסכים תוך 5 דקות באמצע השיעור להקדיש נטו בלי דעה עצמית להקשיב, זה יכול לשנות לו את הכל. אבל לא משנה. אדם לא יכול לגדול בחיים, לא בעבודה, לא בשלום בית, כלום! אם הוא לא מוכן לקבל עצות מהשני. כלל. אין. אתה לא אדם מושלם, גם אני לא... אין אדם בעולם, המוסלמים תמיד אני אומר, נמצאים למעלה כבר. אם אתה עוד חי בעולם, כנראה שעוד לא השלמת. כלל. תדעו כלל. איך אמר מור אבי זה צוקל? ג' ימים לפני פטירתו, ביציאה מכיבוש השמעון הצדיק, אמר לכמה תלמידים שלו, וואי, אני מרגיש את התיקון שלי בעולם, השלמתי. הוא היה צעיר, כן? השלמתי את התיקון שלי בעולם, ככה הוא אמר. לילה לפני פטירתו,
עכשיו בשכונות בית ישראל חזר מאיזה לימוד, מה התיקון שלי? השלמתי בעולם. השלמתי את התיקון שלי בעולם, מאחורת דום לב. אז המושלמים כבר לא כאן איתנו, זה כלל. אם אתה עוד חי בעולם הזה, אתה עוד לא מושלם. אתה עוד לא מושלם, כלל. אז תראו, אז אדם חייב לקבל את האמת מהשני, בכדי לגדול, זה כלל. בכל התחומים, כן? בהכל, בכל התחומים. חובה, אחרת אי אפשר לגדול. אז אני הבאתי איזה רעיון. אם אתה יודע לקבל כל אדם בספר פנים יפות, אם אתה יודע לחייך לכולם, אבל לא סתם חיוך מזויף, חיוך אמיתי, לקבל ולהאיר פנים לכולם, אייל, זה משהו עמוק. אם אדם יודע להאיר פנים לכולם, אם אדם יודע לחייך לכולם, אם אדם יודע לבוא ולקבל כל אדם בספר פנים יפות, יש בו את מידת ההתבטלות וקבלת האחר. אז אם אתה מתבטל ויודע לקבל את האחר, אז גם בענייני תורה, יש בך הרבה יותר את הפוטנציאל של התבטלות לרב ולקבלת האמת. תכונה זו מביאה תכונה זו, זה השפעה. לכן שמאי מסיים את המשנה במילים, הווה מקבל כל אדם בספר פנים יפות. למה? אם תדע לקבל כל אחד בספר פנים יפות אמיתי, בצורה אמיתית, אתה יודע באמת לבוא ולהתבטל גם לשני, ולקבל את הטוב של השני, ואז גם את התורה של השני תדע לקבל. ואת האמת תדע לקבל משהו. זה כיוון אחד שאמרנו. כיוון שני ואחרון. גיל, ואחרון. הרבה אנשים, רב, תן לי רק תורה. תן לי, משל, תן לי רק תורה. אני לא רוצה משהו אחר. אחת שאלתי את השם אותה וכשבתי בבית השם כל ימי חיי. תגידי, מה עם חסד? אין חסד? אדם שלישי, מה אומר לך? תן לי כל היום לעשות רק חסדים. כל היום. פותח ארגון חסד, פותח... עסוק בוקר, סיימת יום העבודה שלו, אשתו משחררת לו מהבית. למה משחררת לו מהבית? כי אם הוא בבית הוא מזיק לה. אז היא באה אליו כאילו בתירוץ טוב, איך תעשה חסד עם אנשים בחוץ? כי בבית זה לא... סיימתי עם העבודה שלו, הולך מתנדב בשער צדק, בהדסה עין כרם, עושה חסד כל היום. תגיד לי, מה עם תורה? מה עם תורה? הרב, אני רק חסד בעולם הזה, אין לי תורה. אומר, אומר לך הלל, שמאי, סליחה, שמאי, עשה תורתך קבע. אמור מעט ועשה הרבה מה שהסברנו, אבל תורה. אבל תורה לבד לא מספיק. הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות, כלומר חסד. סבר פנים יפות זה לא מספיק. גם עשה תורתך קבע. שילוב. מזה ומזה על, תנח ידיך. כך הסברתי בסייעת הדשמיה. זו הסיבה שהילל מסיים את המשנה, מסיים את, את המשנה. הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. אתה עושה חסד. אתם יודעים מה כוחה של מילה? יש גמרא שאומרת, מילה בסלע, שתיקותה ביטרה, אבל מילה בספר, בסלע סוף סוף. יש כוח עצום למילים בצורה שאני כדוגמתה. אתם יודעים, אני מסכים מה שאומר שלמה המלך, ספר משלי, משפט, אולי לכם, אני חוזר עליו הרבה מאוד פעמים, אבל לא יודע, דעתי זה מרנין לב במשפט הזה. מרנין לב, משהו מדהים, דבר, וכמה זה אמיתי. גדול המלבין שיניים לחברו, יותר מהמשקה וחלב. יודע מה זה? אתה נותן חיוך לשני באמת, אנשים מגיעים לבית הכנסת, פנים חתומות, שונם לא אומרים לאף אחד, תגיד לי, מה קורה לך? מה קורה לך, תגיד לי, ידידי, תתעורר! התפילה מסתיימת, יוצא ראשון. תגיד שלום! תגיד שבת שלום! תגיד לי, מה זה? מה זה? מה זה הפנים החתומות? מגיע למקום העבודה שלו, לכל הלימודים שלו, יש לו חברים שלי, תגיד להם בוקר טוב! תגיד להם שלום, תגיד להם צהריים, תגיד להם מילה טובה! מה זה הדברים האלה? מה זה הפנים החתומות? וזה תשעה באב? יש הלכה פעם בשנה לא להגיד שלום. תשעה באב! יש לצערנו, נקווה שהוא לא, נקווה שהוא יתהפך לטובה, אבל זה אוטוטו, נו מה. אוטוטו מה. עוד חודש, חודשיים כמעט. קצת פחות, לא. חודש, לא, מה פתאום, חודש ושלושה שבועות, תשעה באב. נקווה שיתהפך לטובה, שלא יהיה. השם לא יהיה. אמן. זה גם, אומר מרן בזה לשונו, ילך עם פנים דאובות, כן, כמי שמתומותה לפניו. כך הוא ילך בחוץ, אבל לא מעבר לכך, מה אתה? לא כל יום, לא כל יום, לא כל יום, לא כל יום.
ידידי וראי, אומר שלמה המלך משפט מדהים, גדול המלבין שיניים לחבר יותר מהמשקיע אחר. אתה מחייך לשני חיוך? אז השיניים הלבנות ניכרות ונראות, לא? המלבין שיניים, יותר מהמשקיע חלב. איזה חלב מדובר כאן? מישל, מישל, איזה חלב מדובר כאן? מישל, אה? איזה חלב מדובר? אז בדורות הקודמים, שלא היה לא תנובה ולא טרה ולא כלום. אז בדורות הקודמים, כדי לשתות נס קפה בבוקר, מה היית צריך לעשות? יום חורפי, שלוש עמות, שלג, קור אימים בחוץ, אתה יוצא עם סמיכות עליך ועם פרוות, כדי להתחבן, לא היו תנורים גם, לך לרפת, לחלוף פרה, לחלוף כוס חלב, ואתה חולה ואתה רואה את כל כולך, ואתה מתייסר. עכשיו אתה יוצא, אחרי, הלא חזור, כולך כבר נהיית, הקור חדר לשתת צמותיך, כפית מקור, ממש סבלת. אתה בא, מביא למישהו כוס חלב לשתות. איזה חסד, חסד עשית איתו? עצום. אומר שלמה המלך, אם אתה מחייך לשני, יותר מהמשקיע חלב. הרבה יותר מזה. מאותו דור, כן? דורות הקודמים, לא דור שלנו. יותר משקיע חלב. איי, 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 איי. איי, איי, איי. הרבנים, אני רוצה להקריא לכם, אבות דרבי נתן פרק י' ג', איי, מי שחי ככה דעו לכם. וואי, וואי. הנה, תראה מה זה. כשאדם מכניס אורחים לביתו, אל ייתן להם מאכל ומשתה, כשפניו זעומות וכבושות בקרקע. שגם אם נתן לחברו כל המתנות שבעולם, ופניו זעומות, מעלה עליו הכתוב כאילו לא נתן כלום. תראו את ההמשך. אבל המקבל את חברו בסבר פנים יפות. עם חיוך, עם חיוך. אפילו לא נתן לו דבר, כלום לא הביא לו, כלום. מעלה עליו וכתוב כאילו נתן לו את כל המתנות הטובות שבעולם. דבר כתוב כאן, אין לך כסף, אין לך כסף. אין לך כסף. אין לך כסף לתת מתנה למישהו, לפתוח לו, אתה לא יכול כלום לעשות. אבי יצחק. פנים מחייכות, מי שמגיע לכבודו למשרד, רוצה ייצוג, רוצה ייצוג, בתור עורך דין. אתה לא יכול, אתה לא יכול לקבל אותו. למה? אתה בלי נראה מלא בעבודה. תזכה תמיד שלך, כנידי מלאות בעבודה. אבל מתוך נחת וברכה. אבל, אתה כאילו, סליחה, אני מצייר, אני עמוס, שלום על ישראל. פנים יפות. אומר אבות דרבי נתן פרק י' ג', פנים יפות. אפילו כלום לא הבאת לו. מעלה עליו הכתוב כאילו נתן לו, כל המתנות הטובות שבעולם. יודע מה זה? יום אחד רבי סעדיה גאון, לא יודע אם שמעתם עליו, הוא היה מתקופת הגאונים. כשאני אומר תקופת הגאונים, זה לא גאונים כמו היום. הוא גאון, זה לא כזה. אז הגאונים היו גאונים תרתי משמע. גאון במידות, גאון בהנהגה, גאון בדרך ארץ, גאון ביראת שמיים, גאון בלימוד. שלמות! יום אחד רבי עמרם גאון רצה לערוך גלות לעצמו. מה זה גלות לעצמו? פעם היה מושג כזה, שאדם היה גולה מעיר לעיר, כמו איזה אומלס, זה היה מתכפר, זה היה מכפר לו על העוונות שלו. כתוב ש... יש כאלה עוונות, לא משנה מה השמות שלהם, שהגלות מכפרת עליהם. רצה רבי סעדיה גאון לערוך גלות, גלות, גלות לעצמו. גלות לעצמו. יום אחד, בא, הזדמן לאיזה עיר, שאל בכניסה לעיר את האלה שנמצאים שם, איפה אפשר להתאכסן ולישון כאן? תגיד לי, איפה אפשר? יש כאן איזה מקום? כשמגיעים לכאן לשכונה, שואלים אותי איפה אפשר להיות, אני אומר להם שניים. אחד מהם לא כאן בשיעור, אז לא להגיד את השם שלו, השני זה יאיר, אדרי. מי שרוצה יכול לבוא אליו לבית, תמיד הוא כאילו תעשה פנים יפות. באמת, הוא עושה בצורה פתורה. תמיד אמר את זה לכלום. איפה אני יכול לישון? איפה אני יכול להתאכסן? איפה? כך שאל רבי סעדיה גאון. אמרו לו, יש כאן איזה עשיר אחד בעיירה, תלכו אליו, תלכו אליו, הוא מקבל בצורה, תלך אליו, הוא מקבל בצורה, ספר פנים יפה בצורה מושלמת. בא רבי סעדיה גאון, הלך לאותו עשיר, דפק בדלת שלו. האם אפשר להתארח אצל כבודו, אמר לו, אותו עשיר בשמחה ובטוב לבב. קרא לי, אשתו, אשתי, זכינו לאורח. עכשיו, הם לא ידעו מי עומד מולם. לא ידעו שזה רבי סעדיה גאון, לא ידעו את זה.
חשבו סתם איזה מישהו שהגיע לי שם. כמו תמיד, מישהו שמגיע לי שם. אשתו אמרה לו, בכבוד, הנה החדר של כבודו, שהבא הציע לו את המיטה, פרסה לו את הסדין היפה. נכנו לארוחת ערב, איבי בלה, היה אדם עשיר. עזב את כל הטלפונים, כל העסקים שלו, אותו פעם לא היו טלפונים, אבל כל העניינים שלו, והכין ארוחת טעימה, פירות. אותו ריח אמר, אני מודה לכם מאוד, חיממתם את ליבי. איך לישון? איזה לישון? הדליק את הנר, התחיל ללמוד. עכשיו, העשיר ואשתו לא ראו שהוא לומד בלילה. חשבו שהוא יושן, סמכו. בבוקר קם, ארוחת בוקר, אחר כך ארוחת צהריים, חוזר חלילה. אחרי 4 ימים. אחרי 4 ימים. ראת איזה מישהו והודיע הודעה לעשיר, תשמעו טוב. שלום כבודו, נשלחתי מערב של העיר הסמוכה לכאן, שרבי סעדיה גאון בדרך אליך. רוצה להתחסן אצלך בבית. כבודו יתכונן ויכין לו את החדר שלו. עכשיו אותו עשיר לא ידע שגם מי נמצא אצלו. רבי סעדיה גאון. הוא רץ מיד לחדר של אותו אורח, שהוא לא ידע מי זה, דפק לו. אמר לו, בבקשה ממך, הסתיימו ימי האירוח. זהו שלום, הולך להגיע מישהו אחר לכאן, סליחה, תודה רבה, כבודו יפנה את החדר. אמר לו, בסעד הגאון, אני מוכר בשמחה רבה, אין לי בעיה. ברגע שהוא יגיע, אני אצא, בסדר. אבל למה מעכשיו, תן לי. עכשיו שעת ערב, הוא לא יגיע הלילה. אני אשן הלילה, ומתי שהוא יגיע, אני יוצא. אין לך מה לדאוג, לא אשאר כאן. אני לא עכשיו משתקע כאן לאורך זמן, אל תדאג. אמר לו, תצא עכשיו, אני קובע, אני בעל הבית. תחיל לצעוק עליו, צעקו, אל תשאל מה שהוא עשה. אני בעל הבית. הוא אמר לו, בבקשה, אני מתחנן לך, אין לי איפה להיות. אני אשן כאן בלילה, מתי שהוא יבוא האורך, אני יוצא. למה? נעשה את זה בחפיפה. אחד מול אחד, למה? בא השיר צעק, אמר לי, אשתו, בואי! את לא מכינה לו כלום, לא מבשלת לו כלום. בכדי שהוא לא ימות כאן ברעב, את זורקת לו את שאריות האוכל שלנו וזהו. והנה, בבוקר למחרת, הגיע אותו שליח, אז שבא להודיע אתמול שהוא הולך להגיע. הוא אומר, תראה, האם כבודו כבר התכונן? התבקשתי מהרב לשאול, כבודו כבר התכונן? אמר, בואו תראו מישכן בפנים, אדם חוצפה, לא רוצה לעזוב את החדר של האירוע, תראו איך הוא מתנהג. נכנסו אליו, אותו שליח נכנס לחדר של אותו רב והכל, וראה באמת, מישהו שיושב שם ומישהו זה. אמר לו, מחילה מכבודו, אבל ביקשו ממך לצאת, כן, איזה רב גדול, אתה הולך להגיע, רבי סעדיה גאון, הולך להגיע לכאן לעיר, לעיר, ורוצים שיתחסן כאן, למה אתה לא יוצא? ראו אותו שהוא יושב עם ספרים, והוא לומד והכל, אותו שליח, כשאת הרגיש, תקיפות מצפון שהוא אומר לו לצאת, מה, תשמע, זה כאן איזה אדם גדול מולי, אני אומר לו לצאת? שאל אותו, דיבר על ליבו, אמר לו, תראי, כבודו, מה אתה עושה, מה אתה לומד? שאלת השאלות בהלכה והכל, ראה שהוא שולף, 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 שולף. אמר, שנייה. בוא נעצור, קרא לרב של העיר הזו. והרב, תראה, אדם נמצא כאן עכשיו בזה, אורח, לא רוצה לצאת לכרות רבי סעדיה גאון, אבל מצד שני אני רואה שהוא אדם תמיד חכם גדול, איך אפשר להוציא אותו? לא דוחים נפש מפני נפש. הוא גדול והוא גדול, מי אמר שהוא קודם אליו? נכנס רב העיר בפנים, ואותה שני אמר, וואו, זה רבי סעדיה גאון! הנה, אלה מתכוונתי בהתחלה שהוא צריך לבוא. אשר שמע את הצעקות, רץ מיד לחדר הזה. הוא מרוב הצבים בכלל לא רצה להתקרב לשם. אמר, רב העיר אמר לעשיר הזה, זכית את מי אתה מארח בבית! בא נפל לרגליו, אמר לו, אני מבקש ממך מחילה, סליחה, חפרה. אמר לו, בסעד הגאון, לרגע לא הקפדתי עליך, אל תחשוש. אני, לא הייתה הקפדה שאני צריך למחול. מראש מחלתי וסלחתי לך. מראש, אל תדאג, מראש. כך הוא אמר לו מראש. אומר, אבל יש לי תנאי אחד אליך. אתה רוצה שהמחילה תהיה מחילה אמיתית, גם שאתה תרגיש טוב עם עצמך, יש לי בקשה אחת. תשמעו את הלשון שלך. מהיום ועלה, תקבל כל אורח, לא משנה מי הוא מהו, בספר פנים יפות, ואל תעשה אפליות בין האורחים. ספר פנים יפות. אם אדם לא מקבל ספר פנים יפות, מה זה אומר? שיש לו אינטרס באורחים. את מי שהוא עשיר, או מוצלח, או שאני יש לי בו איזה אינטרס אישי, אותה לקבל בזרועות פתוחות, כמו תשאל בביתי, בשמחה רבה. אבל מי שאין לי בו כל כך שיקול אישי, רווח ממנו, אתה יודע, הגמרא במנחות דף צדיק זין אומרת, יש ספר ביחזקאל שהוא אומר, זה לשון הפסוק, המזבח
שלוש אמות וכו'. אותו פסוק מסיים, וידבר אליי זה השולחן אשר לפני אדוני. אז הפסוק פתח באיזה מילים? איזה מילה? והמזבח, שלוש אמות, פתח במזבח. סיים במה? וידבר אליי זה השולחן, סיים בשולחן. למה הפסוק התחיל במזבח וסיים בשולחן? הוא אומר, תגבר להגיד לך, כשהיה בית המקדש קיים, המזבח עם הקורבנות היה מכפר. היום אין בית המקדש קיים, מה מכפר? שולחן. מה זה שולחן? שולחנו של האדם, שמכניס אורחים על השולחן, נותן לאנשים לאכול, זה הכוונה. שמתפרנסים משולחנו, שעוזר בסייע לאנשים. כך אומרת הגמרא. אמר רבי יוסי ברבי חנינה, גמרא בברכות דף יוד, כל המחבא תלמיד חכם, הוא מענה ומנכסיו, נותן לו עזרה והכל, כי נחשב כאילו הקריב קורבנות על גבי המזבח. תראו את זה מפורש. מקבל אדם בסבר פנים יפה, לא תמיד חכם, יותר מזה. יום אחד הסטייפלר, אמרתי את זה שבוע שעבר, נגיד את זה בקיצור. מי זה הסטייפלר? רבי יעקב ישראל קנייבסקי. אבא של רבי חיים קנייבסקי. יום אחד דפק איזה מישהו בביתו, אמר שלום, אפשר להתייעץ עם הרב רגע? הבת שלו פתחה את הדלת. אמרה, אני מצטערת, אבא לא כל כך מרגיש טוב, נמצא בסלון, נח. אני לא יכולה להעיר אותו. אמר, עבדתי מיוחד מירושלים. שזה לא כמו היום, אתה לוקח את האוטו, מניע את האוטו תוך 45 דקות, אתה נמצא בבני ברק, בגוש דן. לא, זה לא כך. פעם היה טרנטה שהיו עולים תעליות של ירושלים, לוקח שעות, כמה שעות זה לוקח? מה, אני מתחנן. משהו דחוף מאוד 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 יש לי. אני מתחנן. אמר לו, אני מצטערת. אבי לא, אבא לא מרגיש טוב, אני לא יכול להפריע לו. אמר לו, טוב, אני אחכה עד שאבא שלך יתעורר. אמר לו, בבקשה, לא בתוך הבית, כי יש כאן איחוד, אני לא יכול להשתיק. איחוד, אני בת לבן, לא? טוב, איפה יש כאן בית הכנסת שאני יכול לישון בו? שאני יכול לישון בו? אמר לו, כן, תראה כאן למטה, ימין השמאל, יש בית הכנסת, פתוח 24 שעות, ואתה יכול להיכנס ולישון בבית הכנסת. הוא נכנס לשם, פתאום הוא ראה בשעה אחת בלילה את הסטייפלר, רבי יעקב ישראל קרניאבסקי, אחת בלילה. נכנס לבית המדרש, ושואל, מי היה האורח שבא לבית שלי ורצה לדבר איתי? הוא היה אז מעל, הרבה מעל, לא הרבה, אבל הוא היה מעל גיל 80. חולה, הוא היה מאוד חולה בתקופה הזו. נכנס, אמר לו, כבודו, אני מתנצל. כך אמר לו, בבקש ממך מחילה וסליחה. בדיוק נחתי בביתי, לא הרגשתי טוב, לא ידעתי, מחילה שבאת. בואו, בבקשה, כבודו יעלה לביתי. כבר הוא התרגש, הוא מתבייש, אמר לו, הרב, אני מתבייש, ואתה לא חייב לי כלום. באתי. פעם אמר לי מור אבי זה צוקל, אמר לי שיום אחד הוא הגיע לסטייפלר באותו בחור ישיבה, מישיבת פורת יוסף, שרבותינו הספרדים בירושלים. אומר, הגיע אליו עם קבוצה של חברים מפורת יוסף. הסטייפלר קם וצעק שם בבית, תעופו מכאן, רק הוא יישאר אצלי. כל החברים שהגיעו עם אבא שלי מפורת יוסף, ככה בשביל עצמו סיפר לי, אמר לכולם, תעופו מכאן, לא רוצה לקבל אתכם. אבא שלי יחיד שאומר לו, בוא תכנס אליי. אמר לו, הרב, למה כבודו ככה זה? אמר לו, אבא שלי, עליך ראיתי קדושה וטהרה אמיתית בפנים, על האחרים לא. הוא היה איש אמת מאוד. הוא היה אדם שרואה הכל, הוא לא היה צריך לעשות פנים. כן, הוא היה חותך. אז אמר לו, אבא, מה כבודו בא אליי בלילה כאן? לא, לא. תעלה לבית שלי. הכין לו כוס תה חם. ספר לי בעצמו, אמר לו, בבקשה ממך, באת אליי, אתה בטח עייף, הגעת מירושלים, הרבה זמן הליכה, נכון? נסיעה הרבה זמן, אתה מותש, בבקשה, דבר אני ואתה ברוגע בבוקר, בוא תישן. ככה הוא אמר לו, יצא לו את המיטה, סדין חדש, לא יודע חדש, מכובס, נקי. אמר לו, בוא, כאן תישן. בבוקר הוא התעורר, ספר לי בעצמו, מכין לו ארוחת בוקר עם שתייה והכל. מה מתברר לו, לאורח, שהסטייפלר כל הלילה לא ישן. את המיטה הפרטית שלו הביא למי? לאורח. אמר, הרב, אני מתנצל, אם הייתי יודע, לא הייתי ישן כאן, סליחה, מחילה. אמר לו, סטייפלר, אני מתנצל על זה שלא קיבלתי אותך בספר פנים יפות בהתחלה. וזה המעט של התשובה שאני יכול לעשות. תגיד לי, מה אני יכול להגיד לך? לאיפה עוד יש לנו להגיע?
גם אדם לא יסכם 100% להיות ככה. אבל קרוב לזה הוא יהיה, לא? קרוב לזה הוא יהיה. בוא נצפה, זה שכתוב על יתרו. זה שכתוב על יתרו. כתוב על יתרו. זה שמשה רבנו הגיע למדיין. הוא ראה את בנות יתרו, איפה נמצאות? על הבאר, רוצות להשקוט את ה... אמר להם, למה אתם לא... תשקו את הצור שלכם. קיצור, בלגן רואה מדיין, רואה צור. כתוב, ויקום משה ויושיען וישק את צונם. מה עשה משה רבנו? מה זה כאן משה רבנו? מה הוא עשה משה רבנו? אז הוא היה... מה עשה משה רבנו? הושיע את בנות יתרו מאותם רועי צאן שיש שם, שהם הפריעו להם והציקו להם והזיקו להם. משה היה חסיד את זה. עיף את הרועי צאן, נתן להם לשתות. אז בנות יתרו הגיעו באותו יום לבית מוקדם, לאבא שלהם ליתרו. ראה אותם איתו, אמר להם, בנותיי, מדוע מיהרתן, זה הלשון, מדוע מיהרתן בו היום? אתה מגיע עוד כל יום, דוגמה, כן, דוגמה, יוצאת בבוקר, מגיע עוד אחרי צהריים. עד שכל הרועים היו הולכים משם, שלא יריבו אותם, אז היו מתעקפות הרבה זמן. אותם הגיעו בשעה 12 בצהריים, הגיעו מוקדם, מה קרה? אמרו לו, אבא, זה לשון הפסוק, איש מצרי הצילנו מיד הרועים. וגם דלו דלה לנו והיה שקט עצום. הם לא ידעו שמשה רבנו יולדו. איש מצרי, הוא היה נראה כמו מצרי. הגיע ממצרי. גדל בבית פרעה. איש מצרי. מה אמר יתרו באותו רגע? לבנות שלו. קיראן לו ויוכל לחם. מה זה? הוא עזר לכם. תקראו לו שיוכל משהו, מסכן. אם הוא הגיע ממצרים, בטח הוא רעב, אין לו איפה לישון. תקראו שיוכל לחם. ככה אמרו. אתה יודע מה אומר המדרש? לא תאמין. לא תאמין. נגד ההיגיון שלנו, כן? אדם אומר המדרש. גיל היקר, בזכות זה שיתרו הוציא מהפה את המילה לבנות שלו, תקראו לו שיבוא לאכול לחם. המילה הזו לבד. זאת המילה הזו? לבד. זכה שמבני בניו של יתרו ישבו בלשכת הגזית. תגיד, דוגמה, בית דין הגבוה ביותר של היהודים. צדיקים יסודי עולם, עליון היו שם. להמחיש דוגמה, כן? בשפה שלנו, מה זה? שקת הגזית. יותר מזה, אומר הנביא, תשמע, אומר הנביא, בזכות זה שהציע למשה לאכול לחם, נחשב לו כאילו עשה חסד עם כל בני ישראל. כל בני ישראל. כדי לעשות חסד, לא צריך עכשיו להיות אדם לא עשיר ולא עמיד וגם לא חצי. ואין חובה דווקא לפתוח שולחנות לכל אורח ואורח, זו לא הכוונה. לא הכוונה. אתה יוצא ברחוב, לא? אתה מגיע למקום העבודה שלך. אתה מגיע למקום הלימודים שלך. אתה מסתובב, אתה נמצא בין האנשים. מילה טובה, חיוך. זה חסד. אדרבה, זה יותר מזה, חסד שבגופו. כמו שיש מצווה שבגופו. מצווה שבממון, יש גם חסד, בגוף החסד בממון. ומישל, מישל חזן היקר, אומר שלמה המלך יותר מזה. גדול! אבל בלי שיניים, יותר ממשקה או חלב. חסד של חיוך יותר מחסד של ממון, של נתינה. יותר! יותר! אין למעלה מזה. אין למעלה מזה. אתה יודע איזה? אין למעלה מזה. גדול האדם שמלבין שני חבר יותר ממשקה הוא חלב יותר מזה. אבל ישראל, וכולנו יש לנו את זה, דרך כולנו. כולנו יכולים לחייך לשני, להגיד לו מילה טובה, זה לא עלי כסף, כולנו יכולים ככה לעשות. זה בידינו. לא, איך אומרת התורה, לא נפלט אי ממך ולא רחוקי. כך כתוב בתורה. זה בידינו. אם נרצה. אבל יאיר, אדרבה, בגלל שזה לא עלי כסף, זה יותר קשה. זה היה. בדיוק. למה אנשים לא עושים את זה היום? אבל הרבה אנשים ששקועים בעולם שלהם, הם עושים דברים פחות חשובים. אתה יודע, אבל למה? כי היצר היה נלחם עם האדם דווקא בדברים החשובים. הם נפלו בדבר השני. אומרים, אתם עושים... יפה מאוד. אז ממילא זה לא יכול. אגב, זה עוד הסבר שיש. למה שמי כתב את המילים האלו?
עשה תורתך קבע, המשיך בה, אמור מעט ועשה הרבה, והמשיך בה בקבל כל אדם בסבר פנים יפות, כי זו דרגה שמובילה, דבר אחד מוביל לשני. אם תעשה תורתך קבע, תצליח גם לעמוד באתגר של אמור מעט ועשה הרבה. ואם עמדת באתגר של אמור מעט ועשה הרבה, אתה גם תעמוד באתגר שמקבל כל אדם בסבר פנים יפות. למה? כי אתה תדע לשלוט על היצרים שלך. אמור מעט ועשה הרבה, זה שלוטה על היצר. אחרי גם תצליח, תקבל כל אדם בסבר פנים יפות. זה כלל. גם בן אדם שפגע בך, אתה יכול לצליח אליו לעשות לו... שאלה לפני המועד, זה נקרא מעביר על מידותיו. בוודאי שהדרגה הגבוהה ביותר זה כן. בוודאי. בוודאי. בוא נגיד, הדרגה העצומה באמת, גם מי שפגע בי, גם מי שזיזל בי, גם מי שיפריע, גם מי שיציק לי ויזיק לי. גם, כן. על זה אומר רבא בגמרא בראש של הדף י"ז, לא? המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעה, מה זה? אם זה אייל, מה זה שווה? אייל הוא חבר שלך. באותו זמן אבל אמרתי. זה לא חוכמה להעביר על המידות לאייל. חוכמה עם מישהו שהוא לא כמו אייל. שהוא מזיק ומציק, לא להעביר על המידות. איך? אפילו באותו זמן שבן אדם קצת מקשה עליך, לראות אותו כשלם. שוב פעם, הדרגה הגבוהה כן, הדרגה הגבוהה כן. תראה, הגיע אליי היום מקרה בכולל, היום. שבו אותו, שעה 12 בצהריים, עובר משהו לידי מדי הרב פלבן, התפלל עליי. יהודי, אברך תלמיד חכם עצום, עצום. לדעתי, יהודי צדיק אמיתי. הוא צדיק אמיתי, מעטים בדורנו כמוהו, לדעתי. אמרתי לו, מה קרה? מה קרה? מי תשאל, מישהו גנב לי הרבה כסף. ככה אומר לי. אמרתי לו, טוב, תספר לי מה היה, שנדע, מה לייעץ לך? אמר לי, תבוא, תראו, תראו איזה תמימות יש לו, זה לא יאומן. אמר לי, תבוא, הלכתי לכספומט, לא תשמעו, לכספומט, אחרי זה את הכרטיס שלי לכספומט. הקשתי את הקוד. מוצאתי 1,100 שקל, ככה הוא אומר לי. אמר לי, אחרי שהוצאתי, באתי לשים את זה בכיס, מישהו צועק מאחוריי, גנב, זה כסף שלי! זה כסף שלי, גנב, תביא לי את השני שלי! אמר לי, הבאתי את הכסף. וטוב. הבאתי את הכסף, ככה אומר לי. אז הוא אומר לי, אחר כך באתי, אמרתי לעצמי, רגע, מה הבאתי את הכסף? זה שלי, אבל אני אצא את הכסף, מה זה הכסף? אז הוא אומר לו, רגע, אבל הכסף יצא לי, לא? הוא אומר, לא, אני לפני כן הכנסתי את הכרטיס שלי ולא יצא לי כסף? מה שיקר עליו, מה שיצא לך זה כתוצאה מהכרטיס שלי. כך הוא אמר לו, הבאתי את הכסף הזה. טוב, הוא בא עכשיו, בא, הלך שכח מזה, הלך לבית מדרש, לבד, יהודי כזה מנותק. הוא הגיע בבית לאשתו בערב, נו, איפה הכסף? איפה הכסף? תשמעי, לא יודע, מישהו אמר שזה שייך לו, הבאתי לו, מה אני אגיד לך, לא יודע. טוב, אמרו לו, אתה על הבוקר הולך לבד, קל לך על הבוקר לבד. אמרו לו, תראה, זה משהו מוחזר, אנחנו נבדוק ונחזור אליך. אז יצא, לא הלך. לא התעקש, הראו את המצלמות. אומר לי, עכשיו, כשהוא הגיע לכולל, אז הוא קצת, הוא התחיל להבין, אולי מישהו גנב אותי. אומר לי, הרב פלבן, תתפלל עליי שיפסיקו לזה. לא טוב. אמרתי לו, סליחה. לא להגיד את השם שלו, אמרתי לו, סליחה, אני מצטער להגיד לך, אני, לדעתי, ככה אמרתי לו, לדעתי, אתה לא, עכשיו לא לומד, אתה עכשיו סוגר את הספר, הולך לבנק, ככה אמרתי לו, זה היה היום בצורה, היום בשעה 12, רבע ל-12 של יתר דיוק, אמרתי לו, אתה רוצה לבנק, אתה דורש מהם לראות בבקשה את המצלמות, לראות מי זה הבן אדם הזה, קח את התמונה שלו, לך למשטרה. אמרתי לו, אתה עושה את זה עכשיו. אומר לי, כן, אבל אמרנו, אולי שזה כסף שלו. מה הוא עושה? אומר, אבל בבוקר הוצאתי את התפיס מהבנק. מה אני רואה? ירד לי אליי, זה כזה. אומר, טוב. אומר לי, מה, אבל איך הוא עשה לי זה? איך הוא זה? תשאו אותו. אמר, טוב. עכשיו, מה הוא עושה? ממשיך הלאה, יושב ולומד. הוא כזה מנותק מהעולם הזה, הוא כזה אדם. קמתי אליו, אמרתי לו, תשמע, דע לך. את הכסף תקבל או לא תקבל בחזרה, אני לא יודע. אמר, טוב, זה לא הנושא שלי. אמר, טוב, דע לך, אם אתה רוצה לדאוג לנפש שלך ולדעת שלך, ושלא תרגיש בלב הרגשה רעה שרומסים אותך, אמרת לו, זה פיקוח נפש, תלך עכשיו מיד לבנק ותעמוד על שלך, כי זה בריאות הנפש והגוף שלך. אמרת לו, זה לא קשור לכסף, בא. לא קשור לכסף, זה לא קשור לכסף. אמרו לבנק על מה? דקה, לא קשור, אה? על מה? מה הוא יעמוד על הבנק? על המצלמה? כן, מצלמה, כן! מי זה? אמרת לו, זה לא קשור לכלום, תעשה פעולה כי זה יהיה בגלל הנפש שלך! אמרת לו, לא קשור לכלום, אמרת לו, לך! הוא אומר לי, כן, אבל תתחיל לספר, תשמעו אותו. למה אמרתי לו את זה? תשמעו אותו.
היה תלמיד למורבים, לא מאוד קום, תלמיד לדעתי הכי צמוד לאבא שלי, אולי 35 שנה, היה יושן ברחובות של בית ישראל, מגיע בגוש דן, בכדי לראות את אבא שלי יוצא מהבית לתפילה. הוא היה, כן, היה משהו. יום חול היה יושן באוטו שלו שם ברחוב, בחגים היה יושן ברחוב. עד כדי כך, לא ידענו מזה, כן? לא משנה. היה צמוד לאבא שלי מאוד, היה מגיע לבית הכנסת, נכנס באמצע התפילה, קונה לאבא שלי, כל עלייה שלו תהיה. הוא היה יהודי מאוד מיוחד, קוראים לו ירון. הוא חי, הוא יהודי בקשר. תשמעו אותו. בא ראשון, אבא שלי חיתן אותו בא ראשון, בגיל מבוגר, התחתן, הביא ילדים לעולם. והיה לו קשיים מאוד עם הילדים שלו במוסדות. מאוד קשה, מהחינוך היה לו מאוד קשה איתם. כל פעם אני רוצה לפעול לאבא שלי, הרב, מה אני עושה עם הבן שלי ככה וככה, המנהל שלו אומר ככה, מה אני עושה? אומר, תמיד אבא שלי אומר לו, ושתוק את האוויר, תוריד את הראש, תמחל. קבוע, תמחל, שנים! והיה מתעצבן! הרב, הרב, מה אני עושה? תראה מה הוא עושה לבן שלי. תמחל, תשתוק, תוריד את הראש. אני אומר לך, מתקשר לאבא שלך, הוא סיפר לי. ולא רב, פלבן, תראה מה עושה עם הבן שלי. אומר, אבא שלך, אומר לי, באותו יום, אתה עכשיו הולך למנהל, צועק עליו, דופק על השולחן חזק, צועק, עד כאן. אומר לו, רב, שאתה לא מבין אותך. אתה שש שנים אומר לי, שתוק, תעלים, תבליג. שתוק, תעלים, תבליג. מה קרה פתאום עכשיו? אומר לו, ירון, אתה כל השש שנים היית מסוגל להבליג ולשתוק, וזה לא יפריע לך ללב. אבל אתה היום, הגעת כבר למקום שאתה כבר לא יכול להכיל. אם אתה תכיל היום, זה בסכנה לך. אז חייך קודמים, סליחה. לך. אומר לי, וכמה הוא צדק? זה היה אמיתי. אני הרגש אותו יהודי היום. אם הוא ישתוק, יגיע לבית שלו, יחשוב על זה, יאכל את הלב שלו. סכנה בשבילו. להעלים ולהעביר ולמחול צריך! מעביר על מידותיו, אין למעלה מה הדבר הזה. אבל עד הנפש שלך, תדע כלל. כי מתי תנזק, אף אחד לא ירים אותך אחר כך. יש גבול. אז ישראל, להעביר ולמחול גם מי שיציק לך ויזיק לך, בוודאי שכן. אבל אם זה בא לחשבון כבר הלב שלך, וזה אדם, סליחה, שהוא רע ורשע שעומד מולך, עד כאן. זה הבדל מאוד דק, כן? אנשים גדולים ועצומים שמנותקים מן החומר, גם לאנשים רעים לא היו גם להם היו מבליגים והיו שותקים. טוב, זה אנשים כמו מלאכים. אבל היום 99% מהבני אדם שחיים בדורנו, צריך שיהיה גבול לכל דבר. אם תהיה למרמס ולמדרס, זה כבר סכנה לך ולילד. לא קשור לכלום. אני סובר, שבדורנו אסור להיות תמים. אני אומר, זה בצער גדול. היו דורות שזה היה בסדר. אנשים היו מתוקנים, לא היו מנצלים אותך לרעה. אנשים היו מתוקנים. היית חי בקהילות, כולם מתוקנים, כולם טובים, כולם מירי שמיים, כולם צדיקים. בדורנו יש כל כך הרבה חומר, השפעה של הטומאה ושל החומר, שמישהו חי בצורה כזו, שיש בו זה, מנצלים אותו לרעה. אני אומר, זה בצער גדול. תהיה טוב לב, תהיה תמים, ינצלו אותך לרעה. כלל, אסור לך להיות ככה, מה לעשות? היום בדיוק זה כבר גובה בפיקוח נפש. לאור הרבה מקרים שהגיעו אליי גם. אני רואה את זה אחד לאחד. מה לעשות? זה מציאות. מציאות. דור פוחת ויורד, אבל תרתי משמע. תרתי משמע. אם תהיה היום טוב לב ותמים, זה סכנה. וכלל, זה מציאות. אז מה, להיות רע? ודאי שלא. ודאי, להיות אדם רק טוב, רק עושה טוב, אבל עם תבונה ושכל. זה כלל. כלל עם תבונה ושכל. כדי שנצלו אותך זה לא אותך. הרמב"ם אמר בפרוטות דעות, שדרך המלך הוא דרך האמצע. לא צריך להיות יותר מדי לכאן, לא יותר מדי לכאן. זה לא בדור הזה. כבר הרבה שנים. אבל יש הבדל. יש הבדל עצום. בדורות הקודמים, אז אני אסביר לכבודו. גם מה שהרב אמר זה לא תמימות, זה פתיות. נכון. תמימות זה בן אדם שלם שלא יודע איך לעבוד על אנשים. ככה כתוב על יעקב אבינו. מה שהבן אדם הזה שגנבו לו את הכסף, הוא פטי. הוא מאמין לכל דבר. הוא לא אמינו. וגם צדיקים שומרים על ממונם. על יעקב אבינו נאמר שהוא חזר פחים קטנים. הוא היה צריך להקפיד על ממונו, קפד הגדולה, אם הוא צדיק. זה לא ראי, בגלל שראינו כנגד הצדיקים אחרים שנתנו את כל ממונם לאחרים, גם אתה שפעלו איתם לא כל כך ביושר. ולמה? כי הם הבינו שלפעמים תלוי בהנהגות של צדיקים הדבר הזה. אז זה מה שהוא הבין? אני רוצה, אולי? כן. להתפלל לבורא עולם, שיזכה אותנו לקיים את היסוד הגדול של, כן, ביותר של השיעור. מה זה? גם... לא. אבל לא. איך זה נקרא? עשה תורתך כן.
מה זה צדקת הקבע? תעשה שהתורה תהיה קבועה. אבל גם מה הסבר השני? תעשה עשייה מהתורה. חיות. ויסוד שני, אמור מעט ועשה הרבה. מזה מרוויחים הרבה מאוד רווחים. גם אין גאווה, גם כנגד היצר הרע, גם יותר קל ככה להצליח בחיים מעט מעט, אמור מעט ועשה הרבה. והווה מקבל כל אדם בספר פנים יפות להבין ולדעת שהפנים היפות זה היסוד של הכל. וזה החסד הגבוה ביותר שיש בעולם. ספר פנים יפות. אין למה למה לדבר הזה. ספר פנים יפות. יסוד גדול, אדם שיחיה כך זה אדם מאושר. שנזכה בעזרת השם יברך חי לקיים את דברי רבותינו באהבה ובטוב לבם, בנחת ובשמחה, שנזכה לראות שהדברים האלה משפיעים עלינו השפעה טובה. לכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן.